קדימה ירית, עד הסוף, אין בעיה. תהיה לעבור. עוד 10 מטר, נו. עוד 10 מטר, אחר כך יש עוד עלייה. יפה מאוד. תמשיכי, אל תעצרי, אל תדברי, תמשיכי, פה יש עוד עלייה. לא, לא, אחר כך תספרי. חזק, פה חזק. יופי. היי. תמשיכי. כן. לא, שלקחת לפה הטעות, הבנת? את רואה איפה היא עולה? שם, הנה. תקלי, כאן זה פחות, השיפוע חזק. עוד, ימינה עכשיו. הוא עבר אותך? לא, עכשיו לא. לא, בטוח, יפה מאוד. עוד, עכשיו ימינה.